שלום לכם וערב טוב, אתם על ערב ערב, אני איציק זוארץ. מתיחות גבוהה בירושלים ביום הראשון של חול המועד פסח. אוטובוסים שעשו את דרכם לכותל המערבי נרגמו באבנים וסלעים, רק בנס זה נגמר בפציעות קלות. יהודים עטופים בטלית שצעדו ברחובות העיר העתיקה הותקפו באלימות קשה, משטרה עין, מיד נהיה בכותל. בזמן שהמתיחות בהר הבית מתגברת, כך גוברת גם הסכנה לקריסת הממשלה. ברע"מ מאיימים גם היום נפרוש מהקואליציה לאור התמונות שמגיעות ממסגד אל-אקצא. והיציאה למצרים, אל על ארקיע למעשה, חונכת את הקו החדש לשארם א-שייח. האלפים שלא יכלו להרשות לעצמם את כרטיס הטיסה היקר, המתינו שעות ארוכות במעברי הגבול בדרך לחופי סיני. תכף נהיה בטאבה ונברר עבורכם כמה זמן תאלצו לחכות אם תרצו לעבור את הגבול, והאם בימים הקרובים זה ישתפר. וגם אוויר פסגות, היה הנה על שולחן הסדר של סגנית נשיא ארצות הברית, עורר סערה גדולה. האם זה רק יסייע למותג הישראלי מבנימין? מיד נברר גם את זה. אנחנו פותחים עם התמונות שמגיעות אלינו הבוקר מהעיר העתיקה בירושלים. אוטובוסים שעשו את דרכם לכותל נרגמו באבנים. כמה נוסעים נפצעו שם קל. הנה כל הפרטים בכתבה שהכנו. כך נאלצו לנסוע הבוקר יהודים בדרכם לכותל, שוכבים על רצפת האוטובוס מפוחדים, תחת מטר של סלעים. עליתי על אוטובוס עוקב 1-3 משער שכם. אחרי 3-4 דקות נסיעה פתאום פוצצו אותנו באבנים. עוד 30-40 ומעלה ערבים. חטפתי בלוק לראש. והנה כאן, בתיעוד הזה, עשרות צעירים ערבים מיידים אבנים לעבר האוטובוסים, פוצעים 13 נוסעים. התושייה של הנהגים שנמלטו במהירות מהמקום ולא עצרו, כנראה מנעה תוצאות קשות יותר. הכל בסדר, לא לדאוג, חטפתי ים של אבנים עכשיו בכותל, נפצעתי קל, הכל בסדר. לא ברור מדוע ביום כזה רגיש, הציר המוביל לשער האשפות בכניסה לכותל המערבי, נותר כך חשוף בפני הפורעים. כל זה קורה במקביל להתפרעויות בהר הבית כשמאות יהודים מבקרים בפנים. כוחות גדולים של משטרה חצצו בין המתפללים המוסלמים ליהודים ופתחו עבורם דרך חדשה לאחר שהשביל המזרחי שבדרך כלל משמש יהודים נחסם באבנים וסלעים כדי למנוע עלייה להר הבית. חלק מהמתפרעים שהיו רעולי פנים נעלו עצמם בתוך מבנים במתחם. בהמשך השתלטו על כריזת המואזין וקראו לחמאס ומוחמד דף להגן על אל-אקצא בדיוק כמו בשנה שעברה. זהו רק היום הראשון של חול המועד פסח, ומחר בבוקר אמורה להימשך עליית היהודים להר. כל זה על רקע המשך ההסתה של חמאס במאמץ להעביר את השטח, כשהעין פקוחה גם לרצועת עזה. כן, ומי שנהג באחד מהאוטובוסים שנרגמו שם באבנים וגם נפצע הוא נהג אגד שלומי פדידה. שלום שלומי. שלום וברכה. תתאר לי קודם מה שלומך. ברוך השם, בסדר גמור. עכשיו אפשר להגיד שהכל בסדר. אני רואה שגם נפגעת. לא רציני, זה שטויות. זה יעבור. יש לי עוד חברים שנפגעו, אבל הם גם בסדר. דיברנו איתם, וברוך השם, הם גם בסדר. אז בוא תתאר לנו מה קרה הבוקר, כשאתה עושה את דרכך באוטובוס, כמעט כמו בכל יום, לעבר הכותל המערבי. כשיצאתי ב5-7, הגעתי בערך בשעה 7:15, 7:20, למוזיאון רוקפלר, פניתי ימינה, והתחלתי לנסוע לכיוון הכותל, ובעיכול, חיכו לי שם לפחות איזה 15-20 חבר'ה, שבאמת, פתאום ראיתי אותם, הם באו עם אבנים, עוד, אתה יודע, אבנים, מה שנקרא, ורגמו אותי, וצעקתי לנוסעים לשכב. שכבו כולם על הרצפה, באמת. מזל שגם לא היו המון נוסעים. היו איזה 8-10, אבל כל האוטובוס, כל השמשות, הכל.
והמשכתי בנסיעה. כן, אנחנו רואים תוך כדי את התמונות. איך אתה מרגיע את הנוסעים ברגעים האלה, כשאתם חוטפים מטר של אבנים, אפילו סלעים אנחנו רואים בתמונות, נראה מאוד מאוד מפחיד. צועק לנוסעים לשכב, להגן על הפנים, לשכב, כולם באמת שכבו, ונסענו שם, והגענו לכותל. זה עוד קילומטר, קילומטר ומשהו, אתה כבר מגיע לכותל, ששם יותר מובטח וזה. וזהו, זה מה שקרה. אתה לא מעז לעצור, למרות שאתה חוטף אבן או רסיס זכוכית בראש, אתה פשוט ממשיך לנסוע. ברור, בטח שאני אסע. מה, אני אקח סיכון יותר? אם הייתי עוצר, אז היו פותחים לי את הדלתות, זה יכול להגיע למקומות אחרים לגמרי. אתה מנסה לברוח מהמקום, וכמה שיותר מהר, לעבור את הקטע הזה. המזל שלנו שגם לא נחסמנו. אם היינו נחסמים, בכלל היה סיפור אחר. כן, וכל הדרך הזאת, העיכול הזה, אתה לא רואה שוטרים. תראה, אני גם יכול להבין, כי אני אומר לך את האמת, שכל שנה אני עובד בכותל בכל המועד, גם בסוכות וגם בפסח. אני רוצה להגיד לך שבאמת המשטרה, באמת, באמת עובדים קשה. אני רואה אתם כי אנחנו עובדים יחד. אני בא לשם, הם באים לשם, סוגרים את הכל. יש לך את הקשר הזה שאתה רואה אותם ושהם עובדים באמת קשה. אבל בכל זאת, ביום כל כך רגיש, אולי היו צריכים להיות שוטרים בנתיב הזה. יכול להיות שכן, אבל באותו רגע, באותה שעה, בהר הבית הייתה שם מלחמה. אז הסיתו לשם כוחות ומשטרה והכל. אי אפשר באמת, בקטע של זה, של 150 מטר, באמת, אז לא היו שם שוטרים. אני יודע שהם הגיעו לשם אחרי זה. אבל אי אפשר, באמת. אני גם נסעתי את כל מרוקפלר, עוד ראיתי איזה שתי ניידות, המשכתי, ובסדר. הכל היה בסדר. הקטע הקטן הזה, שבאמת שבאנו בדיוק, התאספו שם החבר'ה וזרקו עלינו אבנים, קרה מה שקרה. שלומי, זאת הייתה באמת חוויה מאוד קשה. אתה תחזור לנהוג באוטובוס בנתיב הזה לכותל המערבי? כן, אין סיבה שלא. 33 שנה אני עובד באגד, ימשיך לעבוד, גם בקווים האלה, ואין שום בעיה, וזה בסדר גמור. אז יש ימים שהם קשים, ויש ימים שפחות, וחווינו תקופות קשות. אבל בסדר, לא נתקלתי בסיטואציה כזאת כמו שהיום, אבל אני מקווה שזאת הפעם האחרונה שתהיה. שלומי פדידה, אחד מנהגי האוטובוס שהותקפו היום, תודה רבה לך ורק בריאות. והחלמה לחברים שלי, באמת, לכולם, ושהכל יהיה בסדר. כן, לא רק אוטובוסים הותקפו היום, גם מיד תראו יהודים עטופים בתליטות שעשו את דרכם בעיר העתיקה לכיוון הכותל המערבי, הם נדחפו והוקו באלימות בידי רעולי פנים, אתם רואים? ורד פלמן, כתבתנו, תמונות קשות שמרתיחות את הדם. גם במקרה הזה המשטרה לא הייתה שם במקום, אבל מצליחה לשים את הידיים על אותם רעולי פנים. אוקיי, אז שלום, איציק, אנחנו ברחבת הכותל, וכפי שאפשר לראות וראיתם בתמונות, את אותה תקיפה שהייתה בשעות הבוקר המוקדמות של חבורה של מתפללים שעשתה את דרכה בעיר העתיקה, והיא מותקפת באגרופים ובעיתות. כוח משטרה שעומד ממש בסמוך תוך שניות בעצם משתלט על האירוע הזה, לא רואים את זה בתיעוד, באותו תיעוד שהופץ מאיזושהי מצלמת הבטחה, אבל מתיעוד שאני ראיתי מהכיוון הנגדי, כוח משטרה משתלט על אותם מתפרעים מאוד מהר ועוצר שניים מהם שתקפו במקום. זאת לא הייתה התקיפה היחידה שהייתה באזור הזה בעיר העתיקה. גם שוטרים הותקפו שם, אבנים שנזרקו מהגגות ליד שער בה בחוטה. וכאמור, לא היה שקט באזור הזה שליד הכניסה להר הבית דרך שער בה בחוטה ושער העריות. כאמור, זה מצטרף כן. לאירועים שהיו בשעות הבוקר בתוך הר הבית, כפי שציינת, וגם התקיפה שהייתה על אוטובוסים באבנים. כן, ורד, ובשעות האחרונות הערכת מצב של ראש הממשלה בנט אומר שם בין היתר ידיה של משטרת ישראל אינן כבולות בטיפול בהתפרעויות שראינו היום. כן,
כן, ראש הממשלה בנט מקיים הערכת מצב עם גורמי הביטחון השונים, בהם גם המשטרה, בשעות הצהריים, ובהצהרה שהוא מוציא, הצהרה כתובה, הוא אומר, אנחנו נותנים, הדרג המדיני נותן יד חופשית לפעולה של כוחות הביטחון נגד כל אלו שמתפרעים, אם זה גם, אתה יודע, בעיר העתיקה, ולא רק בעיר העתיקה, ומנגד הוא אומר, אנחנו גם פועלים להרגעת השטח. זאת גם אמירה שאנחנו שומעים, ועוד הנחה ראש הממשלה בנט לתגבר את ההבטחה סביב האוטובוסים שנוסעים בפרט לכותל ובכלל לעיר העתיקה. איציק ורד פלמן מהכותל המערבי, תודה רבה לך. כן, במקביל האירועים בדרך לכותל, המתיחות בהר הבית עולה גם שם הבוקר ביום הראשון לחול המועד פסח. זה קורה בזמן שיהודים עולים להר הבית. נורית יוחנן, מי שמלבה את המתיחות הזאת הם ארגוני הטרור ברצועה. נכון, צריך להגיד באמת גם היום כמו ביום שישי, הניסיונות האלה היום הבוקר להתבצר, ניסיונות שחמאס מנסה ללבות מצד אחד, מצד שני, מי שנמצא בהר בעצמו קורא לחמאס, מבקש שיסייע, לא יודעת אם נוכל לראות את זה על המסך, אבל באמת הלילה בעצם נתלה שלט בהר הבית, שבו מטעם חמאס לכאורה, שבו הוא קורא להתגייסות כללית, כן, ואומר, אנחנו יכולים עכשיו לראות את זה על המסך, חמאס קורא להתגייסות, גייסות כללית, ובאמת להתמודד ככה מול, ככה הוא קרא לזה, חברות המתנחלים, מדרי המתנחלים, ואותם אנשים באמת השתלטו, כל מי שהתבצר בעצם הבוקר בהר וניסה לחסום את הכניסה, גם פשוט השתלטו על הרמקולים הבוקר, וגם קראו לחמאס שיגן על אל-אקצה, כמו ברמדאן הקודם, כשהכוונה היא למבצע שומר החומות. אבל בעוד שמי שנמצא בהר קורא לחמאס, חמאס נשמע קצת אחרת, במנגינה קצת אחרת מאשר במאי בשנה שעברה, כיוון שחמאס בעיקר מברך על מה שהיה גם בסוף השבוע וגם היום, לא כל כך מאיים לעתיד, והקו שלו באופן כללי בכלל הוא שמה שיצית את האש, מה שיביל אותו להגיב, זה הקרבת הקורבנות בהר הבית, דבר ש... לא צפוי שיקרה, זה בעיקר ניסיונות שמסוכלים מהר מאוד על ידי המשטרה. ואני רוצה להראות לך באמת בהקשר הזה, ממש שיחה בערוץ אל-ג'זירה, המראיין מנסה לדחוק את בחיר חמאס לפינה, האם תגיבו ברקטות, מתי תגיבו, הוא מתחמק, בואו נשמע את הדברים. الرد سيكون عسكريا ربما عبر صواريخ حركة حماس، هل هذا ما تقصدون؟ دعني أقول لك وبوضوح أن شعبنا الفلسطيني لن يمرر هذه المؤامرة وتتخذ القرار المناسب. نعم، لم ترد على سؤالي سيد إسماعيل رضوان، رد قد يكون عسكريا من طرفكم؟ أنا أخي الكريم، الإجابة ليست في أبيض أو أسود. نعم، أنت تعلم أن هناك غرفة عمليات مشتركة في انعقاد دائم. כן, כן, בכיר חמאס פשוט מסרב לענות לשאלה, בעצם אומר שהם לא יגיבו כרגע. זה חוזר ואומר, מי שההבדל הקטן... גם הג'יהאד האסלאמי בתמונה, נורית, לא רק החמאס. זהו, אז בניגוד לחמאס, בשעות האחרונות הג'יהאד האסלאמי... תוקף יותר בחריפות, ואפילו אומר לחמאס, בעצם אומר, תעקבו אחר העניינים, זאת אומרת, קצת דורש מחמאס כן להגיב, או כן ככה להרים את רף התגובות שלו. הנה דברים שאומר הבוקר בכיר הג'יהאד האסלאמי. ونحن من طرفنا نؤكد ونحذر العدو ونقول بوضوح النار التي يشعلها العدو الصهيوني اليوم في القدس ستحرق أطرافه وأطراف مستوطنيه سواء في المدن في العمق الصهيوني أو حتى أينما وجد الاحتلال. الاحتلال المسؤول عما يجري وهو يتحمل كافة التداعيات عما قد يحصل من تصعيد. כן, רק נאמר נורית שהם מלבים מרחוק, כי ההזעקה ששמענו לפני כשעה וחצי הייתה הזעקת שווא, אבל עוד גינויים לישראל, גם מהרשות הפלסטינית, גם מהירדן, גם מירדן, נורית. נכון, דוברו של אבו מאזן, נביל אבו רדנה, באמת אומר הבוקר אחרי האירועים בהר הבית שזו הסלמה מסוכנת ושישראל אחראית לה, וגם ירדן, גם משרד החוץ הירדני, אבל גם ממש בשעה האחרונה, מלך ירדן, עבדאללה השני, מכנס איזושהי ישיבה וככה... מוציא איזושהי הצהרה גם אישית מטעמו, שבה הוא קורא לשמור על הסטטוס קוו בהר הבית, לכבד את המצב הקיים, ככה טיפה מעלה את רף התגובות לעומת מה שראינו בימים האחרונים. נורית יוחנן, תודה רבה לך. תודה. וברקע האירועים האלימים בירושלים, עוד מכה לקואליציה השברירית. יערה שפיר, כתבתנו בכנסת, ברעם, לא נותרים אדישים למרות במסגד אל-אקצה, בהמשך של האיום של מאזן גנאים ביום שישי. היום המופתי של התנועה האסלאמית ורע"מ דורש לפרוש מהקואליציה מיד, וגם מועצת השורא מתכנסת ממש עכשיו.
נכון, מתכנסת בשעה זו לדיון חירום, ככה מגדירים את זה בשאלה מה לעשות הלאה מהבחינה הפוליטית נוכח האירועים, המהומות היום באל-אקצא, כשאנחנו שומעים מגורמים בתוך רע"מ, כולל מחברי כנסת של רע"מ, חבר הכנסת ווליד טאהא למשל, כותב בגלוי, אנחנו מתכנסים לדיון חירום בשביל להבין מה עושים הלאה, כי אל-אקצא היא קו אדום מבחינתנו. הערכה בקואליציה, אני חייבת לומר לך, היא שרע"מ תודיע על הקפאת חברותה בקואליציה באופן זמני. מה זה אומר? כי זה צעד שמצד אחד ייתן אפשרות או ייתן איזשהו מענה לביקורת הציבורית ולביקורת הדתית שיש כלפי רע"מ כתנועה האסלאמית, ומהצד השני יאפשר איזשהו פיוס בהמשך, לא ישרוף את הגשרים עם הקואליציה, יאפשר להם לחזור בחזרה אם וכאשר, אתה יודע, אנחנו נמצאים בתקופת פגרה, בסופו של דבר גם אם הם כרגע יודיעו תיאורטית על פרישה מהקואליציה, המשמעות המעשית של זה תהיה רלוונטית רק בעוד כ-4 שבועות, ולכן יהיה כאן עוד איזה זמן פתח לעוד מסע ומסע. מתן, זו הערכה כרגע, אבל זה באמת תלוי בהחלטות במועצת השורה שמכונסת כרגע. כמובן שבצידה הימני של האופוזיציה מנצלים את זה כבר למתקפות על הממשלה, לאמירות שאוזלת היד של הממשלה מול המתפרעים היא תוצאה של הניסיון לפייס את מנסור עבאס. אנחנו שומעים את זה גם מהליכוד וגם מהציונות הדתית, מלא מעט מחברי הכנסת, כפי ששמענו לאורך השבועות האחרונים. יערה שפירא, תודה רבה לך. הבוקר סוף סוף נחנך קו התעופה החדש לשער המשך, וטיסת הבכורה של ארקיע המריאה מנמל התעופה בן גוריון. שרון עידן כתבנו, תכף אתה ממריא בטיסה נוספת שיוצאת לשם. שלום שרון. כן, שלום איציק מנתב"ג. אתה יכול לראות מאחורי את מטוס ארקיע האמבראייר הזה שיוצא ממש עכשיו לטיסת הבכורה לשער המשך, אחרי הרבה מאוד דיבורים וביטולים וכן יהיה ולא יהיה. היום זה בעצם מתחיל, 55 דקות בלבד, וכל 130-140 הנוסעים שיהיו כאן על המטוס מגיעים לשער המשך. לא צריך לא ויזה, לא שום דבר מיוחד, זה לא כמו במצרים. אפילו המחירים מתחילים להיות יחסית טובים. אגב, חברות התעופה הישראליות קיבלו אישורים ל9 טיסות בשבוע, אבל הערכות הן שכבר תוך שבועיים שלושה אנחנו נראה את המספר הזה מוכפל, מה שאומר שגם המחירים צפויים להיות הרבה יותר נמוכים. גם ארקיע, גם אל על עם סנדור וגם ישראל צפויות לטוס בקו ביחד עם חברות התעופה המצריות, ואין ספק שזה יהיה קו להיט. איך אמרו לי פה האנשים, אנשי הצוות, כנראה ראש בראש מול הנטליה והקלאבים. תזכור שבשארם יש 42,000 חדרים, זה פי 4 מאילת. כן, ואלה שרון שלא יכלו להרשות לעצמם לטוס לסיני, הם עמדו שעות בתור במסוף טאבה שם. כן, תראה, מעברי הגבול היום זה דבר שלא ראינו אף פעם. אמרו היום ברשות שדות התעופה לאנשים, אל תגיעו בכלל בבוקר, תגיעו מהצהריים, גם היום, גם מחר, גם מחרתיים, כי פשוט העומסים היו של קילומטר, 2 קילומטר, הגיעו אל תוך הכיכרות של אילת, אלה מספרים מטורפים. צריך לתת שני טיפים חשובים. כל מי שמגיע עם האוטו לאילת וחושב לעבור לסיני, תחנו בכניסה לאילת, באזור של שדה התעופה הישן, משם יוצאים שאטלים כל הזמן, ותמלאו מראש את הניירת, אפילו של החזרה לישראל, אם אתם נוסעים לסיני לפחות מ10 ימים, מאפשרים את הדבר הזה. קחו בחשבון, הרבה אוויר בריאות, הרבה מים איתכם, כי הבלגן שם צפוי להיות גדול מאוד. לא היה מעולם פסח שבו ראינו כזאת יציאת מצרים, עשרות אלפים. לפני שנתיים, שלוש, ב-2019 עברו 40,000, השנה 65,000, אלה הן הערכות, דבר שבאמת לא היה מעולם. הרבה סבלנות. הרבה סבלנות. תודה רבה, שרון. וממסוף טאבה מצטרף אלינו חגי זמיר, סמנכ"ל מעברי הגבול של רשות שדות התעופה. שלום חגי. שלום איציק, חג שמח ומועדים לשמחה ממעבר טאבה. אז חגי, באמת ראינו תמונות מטורפות של אלפים, אולי יותר מזה, פשוט עומדים בתור כדי לצאת מישראל. הנה, עכשיו אנחנו רואים מהרחפן אפילו נכון, את התמונות האלה. אוקיי, ואם עכשיו תסתכלו מאחוריי, מאחורי גבי, בעצם זה הסיבה לכל התורים, זה הצד המצרי של מעברי הגבול. החל משעה 7:45 בבוקר, לצערי הרב, זאת התמונה שאנחנו רואים, שמעכבת את כל התור של כל אותם אלפי ישראלים שהרחפן שלכם צילם, כבר עוד מעט 8 שעות, ורק עכשיו מתחיל לאט לאט להשתחרר התור.
זה המצב, אנחנו נערכנו לאורך כל החודש האחרון לקבל פה את פני האלפים שרוצים לצאת לסיני, והחל מרבע לשמונה בעצם המעבר המצרי בעצם נסתם, ואנחנו קיבלנו את התמונות שבעצם יצאו מצפח המסוף לכיוון צפון לעיר אילת. כן, ולמרות ההיערכות אנחנו רואים את התורים האדירים של אלפים ממתינים שם, והתייר הממוצע, או אתה יודע, מי שנוסע לסיני רוצה לדעת כמה זמן מהרגע שהוא מגיע למעבר הגבול עד שהוא נכנס לסיני, כמה שעות צריך לחכות. אז ביום הזה, שהוא היה יום שיא אצלנו, מדובר על סדר גודל של כ-3 עד 3.5 שעות, וואו. מרגע ההגעה לאזור מעבר הגבול ועד המעבר למצרים. אנחנו יודעים להסביר, או אתם יודעים להסביר, מה הסיבה שצריך להמתין כל כך הרבה זמן כדי לעבור את הגבול? אני יודע להסביר דבר אחד, שהתהליך אצלנו בתוך המסוף הישראלי הוא עובר חלק לחלוטין. יש בעצם עמדה אחת בלבד, שהיא עמדת חובה. ביקורת הגבולות היא מתוגברת לחלוטין על ידי עובדי רשות האוכלוסין. אין שום בעיה, אנחנו פשוט עוצרים את התהליך בגלל התור שאתם רואים מאחוריי של המעבר המצרי, ששם זה נעצר. זה כבר תהליכים שנמצאים בתוך מדינה אחרת ואין לנו שליטה עליהם. אז המצרים לא ערוכים. ייתכן שהם לא ערוכים, ייתכן שזה קצב העבודה שלהם. אנחנו פנינו לכל מי שצריך לקבל תשובות, לזרז, לנסות לייעל, אבל לצערי התמונות שרואים מאחוריי, זה התמונות שמאפיינות אותנו כבר מעל 8 שעות מהבוקר. זה לא היה בימים האחרונים, היום זה ככה, ואני מאוד מקווה שפשוט בימים הבאים זה פשוט יירגע, כי היקף הנושאים יהיה קטן יותר. החל מיום רביעי כבר המגמה תתהפך ויהיה כניסה לישראל, ושם אנחנו נעשה את כל מה שצריך בשביל לקבל את כולם ללא השיות ולהעביר אותם בחזרה לישראל. אז קודם כל, מה אתה ממליץ למי שצופה בנו ורוצה לצאת לסיני? והאם נראה את הפקקים האדירים האלה גם בכניסה חזרה לישראל? אז ככה, לגבי הנושאים לסיני, עדיין מי שיגיע מחר או מחרתיים, אין צורך להגיע לפה לפנות בוקר, שעות לפני שהמעבר נפתח. המעבר נפתח בשעה 8 בבוקר. אנחנו הרבה פעמים משתדלים לנסות ולהקדים את זה בתום עם הצד המצרי, למרות החג שהם חוגגים בו. הם עדיין נמצאים בשעון חורף, יש לנו פער לא קטן מולם. ולהגיע החל משעות הצהריים, ששם התור הוא הרבה יותר קצר, ואפשר לעבור בכיף. לגבי החזרה, אנחנו מפצירים בכולם ואנחנו מנצלים את התורים כדי שכל אחד מהנושאים ימלא כבר עכשיו בעת היציאה מישראל את תופס הצהרת הבריאות שמחויב עקב תקנות הקורונה, וכן את התשלום לחברת הבידוק, חברת טרם שפועלת בו במעבר, כן. כך שהתהליך בכניסה לארץ יהיה חלק וזריז ללא תורים. חגי זמיר, סמנכ"ל מעברי הגבול של רשות שדות התעופה, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. תודה רבה לך, איציק, ולמאזינים. חג שמח ומועדים לשמחה. עכשיו לתקרית מביכה נוספת של נשיא ארצות הברית. בתיעוד שהופץ בסוף השבוע, נראה ביידן, לאחר נאום ארוך, פונה עם יד מושטת בתנועת לחיצת יד, אבל לא היה שם אף אחד. אמריקה. God bless you all. כן, נתן גוטמן, שכנו לארצות הברית, איך מגיבים בבית הלבן לתמונות האלה? היי, איציק, לא מגיבים, כי זה בסופו של דבר קצת מסערה בטוויטר. בסופו של דבר, הנשיא ביידן נאם נאום מדיניות בקרוליינה הצפונית, סיים את הנאום, חשב שאנשים עומדים מאחוריו, כשהוא פנה אליהם לא היה שם איש, זה יצר רגע טלוויזיוני משעשע שכמובן הפך ויראלי ברשתות החברתיות, לא הרבה מעבר לזה, אז אני לא חושב שיש איזה שהם תגובות, ברור שזה משרת את מי שמנסה לקדם את האג'נדה שביידן כביכול לא יודע מה קורה איתו, זה עוד תחמושת לצד שלהם. מהצד השני, אנשים מנגד שתומכים בביידן, אומרים, תראו, מדובר פה בנשיא שזה אתה נשא נאום מדיניות מאוד חשוב ומרכזי וקוהרנטי, אחר כך הוא הסתובב וגילה שאין אף אחד לידו אחרי שהוא הושיט את ידו. תקרית ללא ספק מביכה, אני לא חושב שהיא מעידה על הרבה יותר מזה, אבל נותנת לרשתות החברתיות בהחלט משהו להתעסק עמו בימים שקטים ושכונים אלה. כן, ועוד תמונה שיצרה סערה, נתן, שולחן החג, הפעם של סגנית הנשיא קמלה האריס.
כן, סגנית הנשיא קמלה הריס ערכה סדר פסח במשכן הרשמי שלה, אירוע די חגיגי, צריך להגיד, פעם ראשונה כמובן שבעלה של סגנית הנשיאה הוא יהודי, הוא חוגג את פסח גם כך, הם הזמינו אנשי צוות יהודים לסדר, עשו הכל כהלכתו, דאג אמהוף, בעלה של סגנית הנשיא, צילם ופרסם בטוויטר את התמונה, אבל אז התברר שבצילום הזה אנחנו רואים בקבוק יין מונח שם במרכז השולחן, בקבוק יין כשר, אבל זה יין שיוצר בפסגות, ביקב פסגות. וכאן זה, הסיפור הופך להיות מעניין, כי משך שנים המדיניות של ארצות הברית הייתה להחרים או לא להחרים, אבל לפחות לדרוש שמוצרים שמיוצרים בהתנחלויות לא יסומנו בארצות הברית כאילו הם יוצרו בישראל. כל העניין הזה התהפך במהלך ממשל טראמפ, והגיע לשיא כאשר שר החוץ שלו, מייק פומפאו, הגיע לישראל, נסע לבקר ביקב פסגות, אפילו קיבל יין, סדרה של יינות על שמו, והכריז שמעכשיו אפשר לומר שהם יוצרו בישראל, יקב פסגות הפך להיות מעין סמל כזה, זה לא משהו שמקובל בשום דרך ובשום אופן על ממשל ביידן-הריס, אבל מישהו שם לא שם לב, קנה את היין הזה בחנות היין הכשרה, הניח את זה על השולחן, ועכשיו יש שערה, משמאל טוענים איך יכול להיות שסגנית הנשיא שמה על השולחן של היין שיוצר בהתנחלויות, בימין מגחכים אומרים, תראו, כנראה שהמהלך של טראמפ הצליח, אפילו סגנית הנשיא הריס קונה את היין מההתנחלות. תודה רבה, נתן. עכשיו נרצה לבדוק איך מגיבה לכך נעמה ברג, המנכ"לית והבעלים של יקב פסגות. שלום. אהלן, איציק, מה נשמע? חג שמח. חג שמח. אז מתי באמת נודע לכם שהיין שלכם על שולחנה של סגנית נשיא ארצות הברית? תשמע, יש הפתעות בחיים. יצא החג, התחלנו לקבל מלא מלא תמונות מחברים מארצות הברית ששלחו את הציוץ המפורסם. והופתענו. מה להגיד, שהיא הפתיעה גם אותנו. תגידי, באמת... אני חושב שיש לה טעם טוב ביין. כן, באמת זה עורר סערה, הצילום הזה של היין, כמובן בגלל מקום הייצור שלו. איך מתמודדים באמת עם הקריאות לחרם של ה-BDS? קודם כל, קריאות לחרם כבר היו מאז ומעולם. את מה שקמלה הריס חושבת, כולנו יודעים. שום דבר בקטע הזה לא הפתיע אותנו, ואנחנו משתדלים לעשות מה שאנחנו מאמינים שצריך לעשות. אני חושבת שמה שפשוט עורר את השערה זה צירוף המקרים, אתה יודע, צירופי מקרים, אפשר, אני לא כזאת מיסטיקנית, אבל אפשר להגיד שזה היה באמת, יצא להם טוב. בוא נגיד, היה שם רצף אירועים אחד אחרי השני שגרם לזה שבאמת יצאה שערה. מישהו הלך, קנה בקבוק יין, דווקא של פסגות, אחרי זה צילם אותו עם הפרונט הנעל על השולחן, שאי אפשר יהיה להתבלבל. גם הבקבוק השני היה הבקבוק שלנו, אני מזהה את התווית האחורית. ואחרי זה עוד פרסם, ואז גם הוריד את זה, כדי שכולם ישימו לב שהוא ממש מדייק בלא לשתות יין מהתנחלויות, למרות שזה מה שהוא עשה. אני חושבת שהסיפור הכי מדהים הוא שמה שהם בעצם צילמו על השולחן, את זה הם אפילו לא יודעים, למרות שזה היה כתוב בתווית האחורית והם לא קראו, זה שהם צילמו את המטבע שלנו שכתוב עליו לחירות ציון. לא נראה לי שיש משהו יותר מתאים מזה לחג החירות, במשמעות העמוקה שלו. אנחנו פה, בני חורין, עושים מה שאנחנו מאמינים שאנחנו צריכים לעשות בארץ ישראל. ברוך השם שזכינו, והנה זה יצא לאור. אני מניח שזה גם עושה טוב מאוד ליחסי הציבור. האם האמריקאים אוהבי היין כבר פנו אליכם? קודם כל, מה שהיה מדהים זה שמה שבעיקר קיבלנו, התגובות שקיבלנו מארצות הברית היו, אנחנו לא מצלמים בסדר, זה גם היה בשבת, אבל גם אצלנו היה פסגות על השולחן. אז אמרתי, חשבנו ככה בינינו, שאם היינו יכולים להעלות את כל תמונות ליל הסדר שהיו בעולם, אני חושבת שהיו לפחות כמה עשרות אלפי בקבוקים של פסגות על השולחן, לא רק קמלה הריס שתתה, אבל בהחלט יש לה, היא מבינה, כאילו, אנחנו יודעים, אנחנו היום היקב הנמכר ביותר בארצות הברית, כבר הרבה שנים, וזו אחת הסיבות שזה הגיע לשולחן שלה, זה לא היה במקרה. כן, וגם על השולחן שלך נמצא יין שלכם, אותו דומה מאוד לזה שהיה על השולחן של קמלה הריס. אותו קברנס סוביניון. תספרי לי על הקברנס סוביניון שלכם, למה הוא כל כך מיוחד? קברנס סוביניון. כרם שגדל בפסגות. המטבע הזה הוא הסיפור של היקב, של העם היהודי, שלנו. מצאנו את המטבע הזה במערה שנמצאת בפסגות, בתוך כרם של קברני סוביניון מאחורי הבית. אבל אני מניח שקנו אותו בגלל הטעם, לא בגלל המטבע. המטבע הוא האייקון שבגללו אנשים הרבה פעמים קונים. זה סוד שנגלה לך, מיתוג. אבל הקברני סוביניון שלנו הוא מעולה. לא בגללי. הענבים, הטרואר, המקום, האקלים, הסלע, ההר, זה מה שיוצא כשיש ברכה, ברוך השם. והוא באמת יין טוב. כן,
כן, וזכיתם לאחלה יחסי ציבור. נעמה ברג, מנכלית ובעלים יקב פסגות, תודה רבה לך. בואו לבקר, איזה כיף, חג שמח לכולם, תהנו, תשתו הרבה יין, זה חג של יין. נשתה. הפסקה קצרה, תכף נחזור, תישארו איתנו. התחזית בחסות. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! לרחף עם הגרית, בעקבות טירה בפירנאים, תערוכה חדשה במוזיאון ישראל ירושלים. חזית בחסות. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! לרחף עם הגרית, בעקבות טירה בפירנאים, תערוכה חדשה במוזיאון ישראל ירושלים. אתה אווירה של חופש אמיתי. אתה חופשי כמו הים, והכל זה שלך. באנו לכאן בגלל שזה אתגר. ליישב את השממה. לשמור על peace. דיין אמר לנו, רק חמור לא משנה את דעותיו. פטיש על הראש. הבינו אותי עם הזבל של השלום. זה כמו שמשהו מת. אנשים התחילו לחלות, היו ניסיונות של התאבדות. לא חשבתי שלשלום יהיה מחיר. סיני, בין חלום לצלקות. מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. My life depends on the decisions you make. If we're not completely transparent with each other, it will end very badly for both of us. Don't take this the wrong way, but I was hoping to never see you again. With all due respect, long-term planning for the Mossad is not your job. Priya, the girl is clearly traumatized. She's not behaving rationally. Did she do it? Not yet. We do what we have to do, Tamar, even when we don't want to. Tehran, עונה חדשה, 5 במאי. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. זה לא סופר, זה מיני סופר. מיני סופר אלונית בתחנות דור אלון בפריסה ארצית. אניס מטבחים בקרוב אצלכם. עכשיו לפערים בין פריפריה למרכז במערכת החינוך, שבאים לידי ביטוי גם בצהל, בעיקר ביחידות הטכנולוגיות. מיזם חדש של יחידת המודיעין מבקש להגדיל את הסיכויים, כך שגם תלמיד מסדרות האופקים יגיע ל-8200. והנה קטע קצר מהכתבה של אירן חוג'יינוף, שתשודר הערב במהדורה. מדי כיתה ח' אחת מתיכון עמית בסדרות לא טועים. אלה, אכן המורות שלהם. אוקיי, מה אנחנו עושים עכשיו? לקחנו when do click. כשתלחץ על הפסנתר על דו, מה יקרה? משהו יתנגן. הנה, התחלנו פרויקט חדש, סבבה, את זה עשינו, תרד עוד למטה. רואים שיש לנו יותר התעניינות, אנחנו מחכים נגיד להגיע ליום חמישי שיהיה לנו את הסייבר וזה, כאילו... כאילו, גם מרוב שזה כיף, אנחנו אפילו עובדים על זה בבית ולא רק בשיעורים פה בסייבר. כאילו, לא חייב להכין שיעורי בית, אבל כאילו, מרוב שזה מעניין וכיף, אני לא מבין על זה עוד. למה חיילים נכנסים לבית ספר ועושים את העבודה שאמורה לעשות מערכת החינוך? זה נכון שיש מחסור, אבל זה תחומים שאנחנו לא לומדים אותם באופן סדיר. המטרה היא שזה לא הצבא יעשה את העבודה כל הזמן. זה כרגע השקה, זה התחלה של תפקיד. אנחנו כבר מדברים על תוכנית שבה המורים שלנו ילמדו. אבל בסוף, כרגע אין את המורים הללו. אנחנו סיימנו, מיד אחרינו סיפורים מהקורסה. מחר תהיה כאן מאיה רכלין, ועוד מעט בשש ליאת רגב עם עצם העניין. שיהיה לכם המשך ערב טוב ובעיקר שקט.